טוב, אני מארח כאן כראש העיר ירושלים, מארח את שר האוצר בצלאל סמוטריץ' בלשכת ראש העיר, כאן בירושלים, כדי להודות לו על המענק בירה שהוא נתן לנו, שיא חדש במענק, חשוב מאוד לפיתוח ירושלים. ושר האוצר, אני רוצה להודות לך. תודה רבה אדוני ראש העיר, ירושלים, בירת ישראל לנצח נצחים, על ראש שמחתנו באמת, מאז ולתמיד. ואני שמח שמענק הבירה חוצה הפעם לראשונה את מיליארד השקלים, שנה הבאה גם יהיה מיליארד ומאה מיליון. אנחנו עושים את זה ראש העיר קודם כל כי ירושלים חשובה לנו ותושביה חשובים לנו. אנחנו עושים את זה כי אתה באמת מוביל את העיר הזאת בצורה יוצאת מן הכלל. ראש העיר, תודה שנזכה לעבוד יחד. תודה לך, אמן, אמן ואמן. תודה רבה. אני רוצה ברשותך משהו צנוע, אתה יודע, אבל אני כמו שאחד שמגיע לך למשרד לא מעט, אז אני מקווה שזה יהיה גם תלוי שם. בבקשה, תעודת הוקרה והערכה לשר האוצר.